הייתה עליי יד אדוני, ויוציאני ברוח אדוני, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, התחיינה העצמות האלה, ואומר, אדוני אלוהים, אתה ידעת. ויאמר אליי, הנבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם, העצמות היבשות, שמעו דבר אדוני. כה אמר אדוני לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח, וחייתם, ונתתי עליכם גידים, והעליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח, וחייתם, וידעתם כי אני אדוני. וניבאתי כאשר צוויתי, ויהי קול כהנבאי, והנה רעש, ותקרבו עצמות עצם אל עצמו, וראיתי, והנה עליהם גידים ובשר עלה, ויקרם עליהם אור מלמעלה, ורוח אין בהם. ויאמר אליי, הנבא אל הרוח, הנבא בן אדם, ואמרת אל הרוח, כה אמר אדוני אלוהים, מארבע רוחות בואי הרוח, ופחי בהרוגים האלה, ויחיו. והנבאתי כאשר ציווני, ותבוא בהם הרוח, ויחיו, ויעמדו על רגליהם חיל גדול מאוד מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל המה. הנה אומרים, יבשו עצמותינו ועבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. לכן הנבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם, והעליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וידעתם כי אני אדוני, בפתחי את קברותיכם, ובעלותי אתכם מקברותיכם, עמי. ונתתי רוחי בכם, וחייתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני אדוני דיברתי ועשיתי נאום אדוני.